לפניכם, לא ניתן יותר לקבל את ההפריה, את ההתעלמות מהמציאות הזו של דם שזורם ברחובות היישובים הערבים, ושר האוצר והשר העבריין לביטחון לאומי יושבים לא רק אדישים, אלא גם בסופו של דבר רואים את העניין הזה ואומרים, זה משרת בטווח הארוך את האינטרסים שלנו ואת האידיאולוגיה שלנו. אז אנחנו איתכם וביחד איתכם נפעל למען הוגנות, שוויון וחיים משותפים. תודה רבה. ביבי הביתה! ביבי הביתה! ביבי הביתה!